שלום לכולם, שמי טל רשף, המומחיות שלי היא תרבויות. אני מרצה בנושא תרבויות לחובבי תרבות. אני גם מכשיר חברות לפעילות מול תרבויות רחבי העולם, ובהתקלות שלי מול תרבויות במקומות שונים וגם בתקופות שונות, אני נתקל במבט המאוד מיוחד שיש לתקופות שונות או לתרבויות במקומות שונים על פערי הגילאים, על אנשים צעירים, על אנשים מבוגרים. יש פה איזושהי נקודה מאוד מרתקת ששווה לתת למבט לראות את המשמעות שלה. והמפגש בין נאורים לזקנה הוא מפגש שנכנס כל מקום, נכנס אפילו לתוך השפה שלנו. תשימו לב איך מתארים נאורים. אז הנאורים זה האביב, שזה קצת מעורך את המחשבה, אם הנאורים זה אביב, אז איזו עונה זה בדיוק על זקנה. טל הנאורים, כלומר, רעננות של הבוקר. יש לעומת זאת גם ביטויים פחות נחמדים, בני תשחורת, שזה מגיע מהמילה שחר, כלומר התחלה, אבל זה בדרך כלל נאמר בקונוטציה לא חיובית, שלא לדבר על טיפש עשרה. מהצד השני, הגיל השלישי מתואר כבעלי ניסיון חיים, לעומת זאת יש את הביטוי מכשפה זקנה. לא מדברים אף פעם על מכשפה צעירה, רק על מכשפה זקנה. למה? יש את המילה זקן, שבדרך כלל יש מאחוריה, לפחות במסורת היהודית, את הקונוטציה של אדם בעל ניסיון חיים, בעל חוכמה, וקשיש, שזה כבר לא נושא את הקונוטציות האלה, ובערוב ימיו. בערוב ימיו המילה ערב, כלומר, עוד מעט השמש שוקעת. יש בזה איזה משהו ככה קצת פסימי. או אופטימי בביטויים כאלה, בביטויים אחרים. שימו לב איך הביטויים מבטאים גישות שונות לנאורים ולזקנה, ומאחורי זה יש את הדימוי, כלומר, ברגע שאדם מזדקן, איך הוא נתפס בעיני החברה? אז תלוי איזו חברה, תלוי איזו תקופה, הרבה דברים משנים את זה, ויש תקופות ומקומות שבהם הוא נתפס כסרח עודף, כמיותר, כמקשה לחברה, שצריך לפנות את מקומו לצעירים, ויש תקופות ומקומות שבהם הוא נתפס כמו שאמרתי, זקן החכם, גיל החוכמה, גיל התבונה, והבאתי פה כל מיני תמונות שצצו לי בגוגל כשעשיתי חיפוש על המילה זקן, שזה מראה תמונות שונות, היבטים שונים, הסתכלויות שונות על האדם שהגיע לגיל מבוגר ביותר. והסרח עודף הוא בדרך כלל מופיע בחברות שחסרים להם משאבים, והן צריכות לחשוב את מי הן יכולות לכלכל ואת מי לא, מי תורם לכלכלה של המשפחה, מי לא. יפן למשל, שהיום היא מדינה מאוד מפותחת ומשגשגת לאורך שנים, החברה שם הייתה חברה שחיה בדלות גדולה, במיוחד באזורים הכפריים, באזורים ההרריים, והיה מקובל, עם כל הכבוד לזקנים שמלווה את יפן עד עצם היום הזה, שאדם שמגיע לגיל שבו הוא נחלש, הוא כבר לא יכול לעבוד ולתרום לכלכלת המשפחה, והוא רק מכביד עליהם מבחינת זה שהוא אוכל מזון ולא מביא מזון, היה את הביטוי לעלות להר. אף אחד לא היה אומר לו דבר, אבל הוא לבד היה מבין, ויום אחד בבוקר, לפי כשכולם עדיין ישנים, כי זקנים לעתים קרובות מתעוררים לפני השאר, היה קם ויוצא החוצה מה שנקרא לעלות להר. היה הולך החוצה, אלה שהיו מתעוררים ורואים שסבא או סבתא לא נמצאים בבית, היו מבינים, היו נותנים להם זמן. היו עולים להר, אל המקום של השלג, יושבים שם עד שהקיפאון היה מביא אליהם את המוות, ומאוחר יותר, כמה שעות אחרי זה, כמה ימים אחרי זה, יוצאים לחפש אותם ומביאים אותם לקבורה. זה מה שהיה מצופה מהזקנים באותה חברה. משהו די דומה היה עד ממש לשנים האחרונות ולתרבות האסקימואית, שגם היא תרבות שחיה בצמצום של אורך החורף הארוך בגרנלנד, או באזורים שמסביב לה, קשה להשיג מזון, הקרח מאפשר לדוג, לא מאפשר לדוג, לא מאפשר להשיג מזון, וברגע שחיים בתוך האיגלו יחד עם הסבא או הסבתא, ואלה לא יכולים לצאת לצייד או לכל דבר אחר, אבל הם כן אוכלים. באיזשהו שלב היו מצפים מהם, מה שביפן נקרא לעלות להר, פה היה נקרא לצאת אל השלג. לצאת בשקט, בלי לעורר תשומת לב, ללכת אל תוך הקרח ולהתיישב במקום, עד ששוב הקיפאון והמוות יבואו לסוף אותם.
שתי תרבויות שהדלות הביאה אותם לכך שמי שאינו יצרני, למשל הזקן, אין לו מקום שם. הוא סרח עודף בתפיסה של אותה חברה. אבל לעומת זאת, חברות רבות, כמו החברה הסינית, ראו בזקן את הביטוי של החוכמה. אדם שיש לו תפקיד מרכזי מאוד בחברה. בכלל, בסינית מנדרינית, המילה צ'ה, המשמעות שלה, יש שתי משמעויות. המשמעות אחת זה זקן, והשנייה זה פילוסוף. זאת המילה. פילוסוף וזקן וחכם, זאת המילה. כי ככה הזקנים היו נתפסים, עליהם כבוד עצום, הם נחשבו כחלק בסיסי ומכונן של החברה, ולא רק בסין. רומא העתיקה למשל, הזקנים היו אלה שהיו בדרך כלל יושבים בסנאט. שימו לב למילה סנאט. מהמילה סנאט נגזרו שתי מילים שמלוות אותנו עד עצם היום הזה. מצד אחד, המילה סנאט שהיא במקומות אחרים בעולם התפשטה הביטוי הזה, שהמשמעות שלו זה המקום שבו יושבים אנשים שהוסמכו לקחת לידיים שלהם את החקיקה של אותה מדינה, כלומר אנשים משכמם ומעלה, אבל מצד שני, סנאט זה גם סניליות. כלומר, זה נגזר מאותו שורש לטיני. סנאט וסניליות, כי אלה שני דברים, שני ביתים שונים שהחברה לאורך ההיסטוריה ראתה אצל האדם הזקן. אבל בשתי החברות הללו, גם בסין וגם ברומא, האדם הזקן היה נחשב, היה מוערך, אולי בניגוד לאסקימואים וליפנים, פשוט מכיוון שבחברות הללו הם היו חברות של שפע, ובחברות של שפע אפשר להקצות, יש מספיק מזון בשביל להקצות גם לזקנים, ואז ברגע שמחלקלים אותם ולא מצפים שהם יצאו לציד או לחוש את השדה כדי להביא אוכל, הם נשארים בבית והם חולקים מהשאר את הניסיון שלהם ואת החוכמה שלהם, ואז מתגלה הערך שלהם. יש פה איזה קו שעובר בין חברות עניות לבין חברות מסגשגות, ורואים את זה בהתייחסות שלהם, אל האדם הזקן. ובמסורת שלנו, במסורת היהודית, אנחנו רואים את זה מתבטא למשל בדמותו של דוד המלך. התנ"ך מספר לנו על אדם מאוד מיוחד, איש שחי חיים מאוד מאוד סוערים, חיים די ארוכים, שלט על ממלכת יהודה אחרי המלך שאול, והחיים שלו משובצים בנשים, הנשים משובצות לאורך חייו פעם אחרי פעם אחרי פעם, ואנחנו רואים אותו בצעירותו, בפחזותו, אם תרצו, כאשר הוא משקיף על בת שבע שמתרחצת על הבית שממול, ואחר כך עושה תככים בלתי מוסריים לחלוטין, על מנת להשיג אותה לעצמו, וברוב ימיו, כאשר הוא כבר לא צעיר, גופו יתבגר, יזדקן, אישה אחרת לגמרי נכנסת אל חייו, אבישג השונמית. אותה אישה צעירה שנשלחה אל המלך הזקן, שבלעד שהוא זקן והגוף שלו נחלש, קשה לו לחמם את עצמו, קר לו בלילות, ונשלחת אליו אישה שתיכנס איתו מתחת לסמיכות, מתחת לסדינים, על מנת לחמם אותו, על מנת שנדאוג שלא יהיה לו קר, והתנ"ך כותב במפורש, והמלך לא ידעה. כלומר, לא שכב איתה, ואומר, היא לא נכנסה שם על מנת לשמש לו פרטנרית מינית, אלא אך ורק פשוט לחמם אותו, לדאוג לכך שהוא לא יאבד את חום גופו בלילה. שימו לב לפער הזה שבין המלך העולל והפוחז והיצרי, כשהוא אדם צעיר, לבין ההתנהלות שלו כאשר הוא אדם זקן, יש בזה איזשהו שינוי שעובר על חייו, והבן שלו, המלך שלמה, גם הוא מסמל את המעבר הזה בין הגילאים השונים, בין השאר, על פי הכתבים שהוא כתב. אותו המלך שלמה שנחשב לחכם מכל אדם, כתב את, על פי המסורת, בצעירותו את שיר השירים, בבגרותו את משלי, ובזקנתו את הספר קהלת. וזה מעניין, מעניין לראות מה כל אחד מהספרים הללו אומר, ושיר השירים זה שיר של יצריות, של חושניות, של מיניות, של אהבה, של טבע, של שמחת חיים, שהמסורת היהודית נתנה לזה פרשנות, כמובן של יחסי עם ישראל ואלוהיו, והקהלת, ספר פילוסופי מדוכדך,
רואה שחורות, שלא רואה הרבה תוחלת בחייו של האדם, למרות איזשהו משפט שהוסיפו לו בסוף הספר, שמנסה לקשור את כל זה לאמונה באלוהים. בין שני הספרים הללו, בין השמחת חיים האירוטית והחושנית בטבע, בתחילת דרכו, ועד לפילוסופיה הפסימית באחריתו, עוברים חייו של אדם. אדם שמשתנה, אדם שהאנרגיות שלו משתנות, אדם שהניסיון שלו משתנה, וגם הדברים שהוא מתמקד בהם, והניסיון חיים שלו משתנים ומתבטאים בפער הזה בין שיר השירים לבין קהלת. ואלה, שני אלה הם חלק בסיסי במורשת של היהדות, שממשיכה לאורך השנים, כלומר, מבית ראשון עוברת לבית שני, ומבית שני יוצאת לגלות ומשנה את פניה. ועם הזמן הולך ומתהווה בצורה יותר ויותר מובהקת המעמד של האדם הזקן. היהדות שנעה ממקום למקום, כאשר אין לה ארץ משל עצמה ואין לה פרנסה מובטחת, וההון העיקרי שלוקחת איתה ממקום למקום זה ההון של ניתן לטלטל אותו, כי הוא בראש, הידע, נותנת מעמד עצום לאדם הזקן. אנחנו רואים את זה למשל בסדר פסח, בהגדה, יש שם ציטוט מרבי אלעזר בן עזריה, שאומר, מתוך ערכה עצמית, מתוך הכבוד שמגיע לו, הרי אני כבן 70 שנה, לפני שהוא מתחיל לפרט את הדברים שלו. כלומר, יש איזשהו כבוד לבן אדם, פשוט כי הוא עבר את גיל 70, שהדרך אגב מופלג בתקופה של רבי אלעזר בן עזריה, צריך גם לזכור שבאותה תקופה הולך ומתהווה הספר שברוע הזמן ייקרא פרקי אבות, שהוא כולל ציטטות חכמות של אנשים דגולים לאורך ההיסטוריה היהודית של אותה תקופה. יש פרקי אבות, המבוגרים, אין פרקי בנים, מכיוון שהצעיר בתפיסה הזאת הוא צריך להקשיב למבוגר ממנו, והמבוגר צריך להקשיב לזקן ממנו. זאת התפיסה של היהדות, שנותנת מעמד, אולי בגלל הנדודים בגולה והיעדר מקום קבוע, נותנת חשיבות עצומה לידע ולניסיון של הזקנים, שנותנים לה את המרכז הרוחני שלה. ואם אמרתי שהשפע מאפשר לעלות על נס את המבוגר, אנחנו רואים את זה בתקופת השפע של אירופה של המאה ה-19, אנגליה ויקטוריאנית, אוסטרו-הונגריה ההבסבורגית, צרפת של פריז ובתי הקפה, אירופה באותה תקופה שולטת בעולם. עם הסחר, עם הקולוניאליזם, עם הצבאות שלה, המון שפע מגיע לאירופה, כמו שהמון שפע הגיע 2000 שנה קודם לכן אל רומא מכל רחבי הים התיכון. אנשים יושבים בבתי קפה, אנשים נהנים מרמת חיים מאוד מאוד גבוהה, ובתוך כל זה המעמד של האדם הזקן. המעמד של האדם הזקן, מי שרוצה יכול לחפש ספר מקסים של סטפן צווייג, הסופר היהודי האוסטרי, שנקרא עולם של אתמול, שהוא בתחילת המאה ה-20 מתאר את העולם של סוף המאה ה-19 באוסטרו-הונגריה, שאותה הוא הכיר, עולם שבו נתנו כבוד עצום למסורת, למורשת, לדעת איך לשתות את היין, איך לשתות את הקפה, איך להושיב אנשים סביב השולחן, איך לפנות אל גברת, איך לפנות אל אדון. היה המסורת, ובתוך זה המקום של המבוגר, הזקן, היו בעלי חשיבות עצומה. הוא מתאר את זה שאנשים היו מנסים להבגיר את עצמם, לעשות את עצמם יותר מבוגרים, יותר זקנים, על ידי הלבוש שהם היו לובשים, או על ידי זה שהם היו אוכלים ומפתחים קרס, כי זה נחשב כמשהו שמעיד על גיל. אדם צעיר, ארכיטקט, או שען, או כל בעל מקצוע אחר, לא היו באים אליו. היו מעדיפים את השען הזקן, את הארכיטקט הזקן, מכיוון שהם יודעים איך לעשות את הדברים נכון. יש להם יותר ניסיון. והוא מתאר את זה כעולם של אתמול, העולם שהלך לאיבוד עם המאורעות של תחילת המאה ה-20, ובעיקר המאה ה-19, מלחמת העולם הראשונה, ונעלם אותו עולם של כבוד עצום כלפי הניסיון וכלפי הזקן, על הרגע של סגסוג מאוד מאוד גדול. זה היה בתקופה של תחילת המאה ה-20. המון דברים השתנו מאז. אותו שינוי שסטפן צווייג ראה סביב התקופה של מלחמת העולם הראשונה, ממשיך הלאה. והדברים זזים קדימה, יש פה שתי תמונות, בשתיהם אנשים נשענים על קיר של בית, ליד רחוב, ומסוקים בקליטת ידע. בתמונה למטה, תמונה מהמחצית הראשונה של המאה ה-20, אותם אנשים
רוכשים את הידע לידי זה שהם קוראים עיתון. כולם קראו עיתון באותה תקופה. בבוקר היה עיתוני בוקר, בצהריים היו עיתוני ערב, מה שנקרא אז, ולעומת זאת בתמונה העליונה, כבר אין צורך בעיתון, אנשים פשוט מתקשרים עם חברים, משחקים משחקים, קוראים, אוספים ידע, מתעדכנים בחדשות, כל אחד משהו מעניין אותו, בטלפון הסלולרי. וכמובן שגם אין כבר קרקרות יותר, יש מכוניות, מכוניות פרטיות, העולם עובר מהפכה לאורך המאה ה-20, ובתחילת המאה ה-20, אנשים שהתחנכו במאה ה-20, אנשים שהיום הם הזקנים, אנשים שהיום הם הדיירים של הדיור המוגן, הם אנשים שהתחנכו במאה ה-20, חלקם הגדול בתחילת המאה ה-20, בתקופה שבה התקשורת הייתה מוגבלת. אנשים הכירו שטח די קטן, כי התנועה ממקום למקום לא הייתה פשוטה, לא היו באמצעים. אנשים הכירו את הרחוב שלהם, הכירו את השכונה שלהם, את הכפר שלהם. לא תמיד הם הכירו את העיר הגדולה הקרובה, לפעמים כן, תלוי באיזה מקום. שוב, תלוי ברמת הסגסוג של אותו מקום. אנשים למדו על העולם מתוך מה שהם יכלו לקרוא בספרייה, כי בבית לא היו הרבה ספרים, ספרים היו נורא יקרים, או מתוך מה שהם קראו בעיתון. כלומר, הם היו תלויים במי שכתב להם את זה, או כתב להם את זה. ואנשים חיו בקבוצות, היו קבוצות של יהודים חרדים, אנשי אגודת ישראל, אם אנחנו מדברים על העם היהודי, או לצידם הדתיים של המזרחי והפועל המזרחי, היו הסוציאליסטים שחיו בתוך הסביבה שלהם, היו גם אנשי תנועות הימין השונות של אירופה, מהימין היהודי של ביתר וכיוצא באלה, ועד כמובן הימין הפשיסטי והנאצי של איטליה וגרמניה, אנשים חיו בתוך קבוצות סגורות, ולא רק באירופה, גם בתימן, גם במרוקו, גם בעיראק, היהודים והמוסלמים לא התערבבו ביניהם, וגם היהודים בתוך עצמם, הייתה הפרדה בין המשפחות היותר נחשבות למשפחות הפחות נחשבות, בין האנשים היותר מבוגרים שעסוקים בענייניהם לאנשים היותר צעירים. הייתה גם הפרדה מאוד גדולה בין מינים, בין הג'נדרים, אני קורא תיאורים ששל אירועים שבהם מתכנסים, אנשים מתגודדות בפינה אחת, שותות, אוכלות ביחד מפטפטות, בצד השני הגברים מתגודדים, שותים, אוכלים מפטפטים, הייתה הפרדה מאוד מאוד גדולה, והאידיאולוגיות, כמו אלה שתיארתי קודם, היו מאוד מאוד קיצוניות, לכיוון שכל אחד ראה את העולם בשחור ולבן, שבו כמובן הוא, הצד שלו הוא הלבן, והצדדים של אחרים הם הצדדים השחורים, הם אלה שלא מבינים. זאת הייתה מציאות שבה, של תחילת המאה ה-20, החצי הראשון של המאה ה-20. המאה ה-21 שונה לחלוטין בכל כך הרבה אספקטים, אבל בעיקר מהאספקט של הטכנולוגיה. העולם נהיה קטן, הוא נהיה נגיש, אפשר להיכנס לאינטרנט, להזמין כרטיסים, לטוס לצד השני של העולם, לטוס לסין, לטוס לארגנטינה, למקסיקו, להודו, לאירופה, לארצות הברית, וגם בלי לטוס לאף אחד מהמקומות הללו, אפשר פשוט להיכנס למחשב או לסמארטפון, ולדעת מה קרה הבוקר בדרום אפריקה, מה קרה הבוקר בבולגריה. הדברים הם בקצות האצבעות, ומילת המפתח, היא הטכנולוגיה, והדברים משתנים, לצעירים קל יותר לעקוב אחרי השינויים, ובגלל הקצב, הקצב הוא מתגבר והולך, מתגבר והולך, פעם שינויים היו לקח להם כמה עשרות שנים, אחר כך שינויים קרו תוך כמה שנים בודדות, היום לפעמים שינויים קורים תוך כמה שבועות בודדים, ומי שלא צעיר ופתוח לשינויים מטבעו, כי הצעירים יותר פתוחים לשינויים, הרבה פעמים מוצא את עצמו נשאר מאחור. אין מה לעשות. זה העולם של היום, אנשים כבר לא סגורים בתוך הקבוצות שלהם, לא סגורים בתוך המקומות שלהם, הם זזים החוץ, הם מכירים עולמות, וזה משפיע על התפיסה שלהם, בהמון המון בחינות. ומה נשתנה ברקע של אותם שינויים? קודם כל, אנשים הזקנים הם אנשים שכבר לא נראים אותו דבר, לא הולכים אותו דבר, לא בנויים אותו דבר, הבריאות שלהם היא לא אותו דבר, הגוף הזדקן, ויחד עם הגוף שהזדקן, מהירות החשיבה גם היא השתנתה, הקצב של הפעילות השתנה, המהירות של החשיבה השתנתה, המראה החיצוני כמובן השתנה, כל אלה גרמו לשינוי עצום מהרגע שאדם היה בן 10 או 20, עד רגע שבו הוא בין 70 או 80.
והגוף שלו מכתיב לא הרבה דברים. מכתיב לו למשל את הזהירות על מנת שלא ליפול, על מנת שלא לקבל מכה, הוא מרגיש פחות בטוח לעשות דברים. אלימות יותר מאיימת על זקנים מאשר על צעירים. תאונות בית יותר מאיימות על זקנים מאשר על צעירים. כלומר שזה לא רק שהגוף יזדקן, זה משפיע גם על צורת החיים, זה משפיע גם על צורת החשיבה. תוחלת החיים לצד זה רק עלתה. פעם חיינו עד גיל 50, לא חושב באיזה מקום בעולם היה, ועם הזמן תוחלת החיים עלתה. גיל 60, גיל 70, גיל 80, בסוף המאה ה-19 קבעו שגיל הפנסיה צריך להיות גיל 50 או 50 ומשהו, כי זהו, מעט מאוד אנשים ממשיכים לחיות אחרי זה. היום גיל 50 זה גיל של אדם צעיר, שהוא בשיא עונו ובשיא עבודתו ובשיא פעילותו. גיל הפרישה עולה ועולה ועולה. היום גיל הפרישה הוא כבר מתקרב לגיל 70, ויש כאלה שגם מדברים על לבטל את העניין של גיל הפרישה. תמשיך לעבוד כל עוד הבריאות שלך מאפשרת לך, ואם אתה יכול לעבוד בגיל 93, תעבוד בגיל 93. יש כבר כאלה שמדברים על לבטל את הגיל שמגדיר מתי אנחנו חייבים לצאת לפנסיה. זה עדיין לא יושם, זה עדיין בגדר רעיון. כי אנשים יכולים להמשיך לחיות, הם יכולים להמשיך לעשות ספורט, כמו הגברת שבתמונה. הם יכולים להמשיך להיות נוכחים בחיים של המשפחה שלהם, לעבוד, להביא ערך לחברה. שימו לב שהמוני מנהלים, בעלי הון, בנקאים, פוליטיקאים, אנשים בעמדות מפתח, ממשיכים לפעול ולהביא ערך עד יותר מגיל 70 ולפעמים גם יותר מגיל 80. בזמן שאני מקליט את זה, זה פרש מהנהגת מלזיה, המנהיג שלהם, מהתיר מוחמד, כאשר הוא בן 93. עד גיל 93 הוא המנהיג של מדינת מלזיה. ואנשים גם יכולים להמשיך לענות. מהחיים השונים, מהחיים שלהם, בדרכם שלהם, מספורט, מטיולים, מקשר משפחה, מסקס, מאוכל, מנסיעות בעולם, בגלל תוחלת החיים ובגלל שיפור במצב הגופני. וזה פותח אפשרויות. זה פותח אפשרות להמשיך בעבודה, זה פותח אפשרות למי שיש לו את המימון של זה, לעבור לבית דיור מוגן, ששם הוא חי עם אנשים אחרים, ויש לו איזושהי מסגרת שמאוד מתאימה לסגנון חייו. אנשים הולכים לחוגים, עושים ספורט, יש רומנטיקה. כלומר, מדברים הרבה פעם על אהבה פרק ב', בדרך כלל בגילאי 40-50, אז איך קוראים לאהבה שמתעוררת בגיל 70-80? פרק ג', צריך להמציא איזושהי מילה, בשביל זה יכול להיות. יש עדיין פתיחות חברתית, מה שפעם לא היה. אז מצד אחד הגוף מזדקן, אם זה נכון, ומצד שני הוא שומר על החיוניות שלו יותר זמן, ופותח אפשרויות לאורך זמן רב יותר. אבל בינתיים, מסביב לאותו אדם זקן או מזדקן, יש מהפכה. מהפכה של מידע שתיארתי מקודם, שהמידע הוא בקסות האצבעות. יש הספריות שפעם ניתן היה לשאול בהם ספרים, עדיין קיימות, אבל היום כבר אין צורך בספריות. יש אינטרנט, באינטרנט אתה יכול להשיג כמעט כל דבר שאתה תרצה, כל דבר שיעלה בדעתך. יש מחקרים מדעיים שאתה יכול להשיג שם דיווחים מרחבי העולם, ואז נשאלת שאלה קריטית לאיכות חייו של האדם הזקן, ויצריך את ניסיון החיים שלך. קצת שאלה כואבת, אבל פעם האדם הזקן היה יושב במרכז המשפחה שלו, והיו באים אליו בשביל לשאול בעצתו, לשאול את הסבא, לשאול את הסבתא, האימהות הצעירות היו באות להתייעץ עם הסבתא, איך לבשל, איך לדאוג לבית, איך לחנך את הילדים, היום אין צורך, יש מומחים, יש מומחיות, יש סרטונים ביוטיוב שמסברים איך לעשות כל דבר, וניסיון החיים של הסבא או של הסבתא, עם כל הכבוד להם, אפשר למצוא מקורות מידע לא פחות טובים, אולי יותר טובים, בקצות האצבעות, ואז נשאלת השאלה, מהי החשיבות שלך, סבתא? מהי החשיבות של הסבתא או של הסבא? מה המקום שלכם? ואני שומע הרבה פעמים, הסבתא מגיעה אל הבית של הילדים שלה, רוצה לפגוש את הנכדים, מביאה להם מתנות, הם כמובן נורא מתלהבים מהמתנות, יש כאלה שיותר קשורים על הסבתא, יש כאלה ש... פחות קשורים על הסבתא, ויש כאלה שמבחינתם סבתא, את מפריעה.
אנחנו רוצים לשחק, ואת מגיעה עם העניינים שלך, גם קשה לך לשבת על הרצפה, כמו שאנחנו יושבים על הרצפה, קשה לך לרוץ, אנחנו רוצים לרוץ החוצה, ולא תמיד מה שמעניין אותך מעניין אותנו, אין כבר את אותו כבוד שהיה פעם, בתקופה שבה הידע של הסבא וסבתא, היה ידע שאין לו תחליף. היום יש להם פחות חשיבות, ואני רואה סבים וסבתות שמחזרים אחרי הנכדים שלהם על מנת לקנות את ליבם, כי זה כבר לא ברור מאליו. ואני גם שומע ששאלות מאוד משעשעות, הילדים שואלים את הסבא והסבתא, אם היה אינטרנט כשהם היו קטנים, כלומר, לגבי טלפון הם פשוט לא שואלים, ברור להם שתמיד היה טלפון, תמיד הייתה טלוויזיה, וכך הלאה, ואז הם מגלים שהסבא והסבתא לא מבינים הרבה דברים שהם כן מבינים, והמומחה איך לטפל בטלפון, איך לעלות אפליקציות, איך לפתור בעיות, זה הנכד, שנולד עשרות שנים אחרי, רבות אחרי הסבתא, וגם הבישולים, פעם הבישולים, המתכונים, זה היה נכס של הסבתות, היום יש מתכונים באינטרנט, וכבר יש מי שבא ואומר, סבתא בחייך, היום לא עושים ככה את הדברים, לא מכינים ככה בלינצ'ס, או לא מכינים ככה צ'ולנט, לא חשוב מה. המקום משתנה ודורש מאמץ על מנת לשמור אותו. וצריך להבין ממה כל זה נובע. זה לא נובע רק בגלל שיש מהפכת מידע, זה אחד הגורמים, אבל זה לא הגורם היחידי. מה שקורה זה שאיפשהו במהלך המאה ה-20 הופיעו הקולנוע והטלוויזיה שמתקרינים סרטים וסדרות לאנשים, ומי צופה בקולנוע שיצר את המהפכה הזאת מלכתחילה? אלה שיש להם עניין לקום, ללכת לקולנוע, לקנות כרטיס, לשבת, לראות, זה הצעירים. זה הרבה יותר מעניין אותם, זה הרבה יותר משך, הם מחפשים תכנים, הם מחפשים התרחשות, הם הולכים לקולנוע הרבה יותר. ואז יחשוב כל אחד מכם, נניח שאת מפיקי קולנוע, אתם עומדים להפיק סרט. מה הנושא שאתם תבחרו? אתם יודעים שהמקום שמנו יבואו ההכנסות, אלה שיקנו כרטיסים ויממנו את זה, הוא הצעירים. אז אתם רוצים שהצעירים יבואו לראות את הסרט שלכם? אז הבנו מי הם הצופים. הצופים יהיו הצעירים, אז במי הם יצפו? מי יהיו הגיבורים? נכון, הגיבורים יהיו צעירים, מכיוון שהצעירים מתעניינים בגיבורים צעירים. הם לא מתעניינים בגיבורים שמבוגרים הם ב-50 שנה. אז אם אני בן 15, אני רוצה לראות סרט על בני נוער, כמו למשל אסקימו לימון משנות ה-70 בישראל, או סרטים של ג'יימס דין בארצות הברית משנות ה-50. האנשים הצעירים רוצים לראות סרטים על אנשים צעירים, ולא רק לראות סרטים עליהם, הם רוצים לראות סרטים שבהם הצעירים נתפסים כאלה שיותר מוצלחים, יותר יפים, יותר יכולים, יותר מצליחים. המבוגרים בסרטי הנוער האלה, הם בדרך כלל אנשים קרחים, אנשים ירודים, אנשים שתקועים עם דעות קדומות, אנשים שהם די מפריעים. והסרטים הללו יוצרים איזושהי תדמית. מצד אחד הצעירים המוצלחים, המגניבים, כמו שנקרא, ומצד שני, המבוגרים, הזקנים, הנודניקים, חסרי היכולת, הפחות מוצלחים. זאת התרבות שהביקוש לקולנוע מצד הצעירים יוצרת. וכל זה יוצר איזשהו, מחזק אולי גם, כן, איזשהו מבט על הנאורים, פולחן הנאורים. אנשים תמיד רצו בכל העולם לראות יותר צעירים. זה תמיד היה כאן, גם בסין, גם ברומא, גם ביהודה, לאורך תקופות שונות. תמיד המראה הצעיר נחשב יותר מושך מבחינה מינית, יותר אסתטי. אוקיי, בסדר גמור. אבל היום הדברים כבר מגיעים לאיזשהו שיא, לאיזושהי הבשלה, בגלל התרבות של הקולנוע והטכנולוגיה והטלוויזיה והאינטרנט, יש כבר פולחן של נאורים, זה לא רק העדפה של נאורים, זה פולחן של הנאורים וחברות הקוסמטיקה והמחקרים הרפואיים, מתגייסים, ממציאים המוני תכשירים שנועדו להשאיר, לגרום לנו לראות יותר צעירים. חלק גדול מהתכשירים האלה, דרך אגב, הם חסרי אפקטיביות. הם פשוט דרך בשביל להרוויח כסף. אבל אנשים משלמים, ולמוצרים הללו, לתכשירים הללו, ניתן שם בעייתי, משהו לתפיסתי. השם הוא אנטי-אייג'ינג. תנסו לחשוב, רגע, מה זאת אומרת? אנטי-אייג'ינג, נגד זקנה.
האייג'ינג, הזקנה, זה האויב, בו צריך להילחם. זאת התפיסה של היום. אין מה לעשות, זה העולם, אבל, ואנחנו יכולים לבכות את זה, אנחנו יכולים להצטער על זה וכך הלאה, אבל כנראה שזאת דרכו של עולם. אבל אני חושב, כל מי שמתלונן על כך, אני מזמין אותו לשאול את עצמו שאלה מאוד פשוטה. כשאני הייתי בן 15, כשאני הייתי בן 20, איך אני התייחסתי לזקנים? רציתי להיות זקן? או שראיתי בצורה יותר מושכת את הגיל הצעיר? כנראה שכל אחד מאיתנו בגיל ההוא ממלא את אותו תפקיד. רבותיי, גבירותיי, שמי טל רשף, תודה רבה לכם, ואשמח לראות אתכם בהרצאות נוספות בהמשך. תודה רבה.